מאיה ברטלי שומרת, אומייגאד, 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 יום הולדת למאיה, נועה. כששואלים אותי מה זה מאיה, זה מם בשביל מערות המכפלה, א' בשביל ארנון כהן, י' בשביל יאיר, וה' בשביל הים האדום. כן. כשאני פגשתי את מאיה בפעם הראשונה, אני הייתי בטוח שאני הולך למות. לא יודע למה. כל מיני. על מה הרעיון הזה? אני חושב שמאיה אחות יקרה. כיף לשבת איתה. מה זה? מה קורה כאן? וואו, איזה טלפון. אוקיי, לא משנה, לא מעניין אותי. ביי ביי. כשאני פגשתי את מאיה בפעם הראשונה, אני עוד שם פוצצתי את המכות. אתה יודע למה? לקחה לי את המיצים של התפוזים. היה לי הרבה, לקחה לי. שום דבר מזה הוא לא אמיתי כבר. זה למה לחפש משמעות, זה לאבד את עצמך. אני הולך לראות מה מאחורי עכשיו. סתם, אני צוחק, זה יום הולדת של מאיה, אנחנו צריכים לעשות שמח וכיף, ואני לא אעשה שום דבר מפחיד ביום הולדת של מאיה. אם הוא זוהר בצבע סגול, זה אומר שהוא מוכן להאכלה היומית שלו. אם הוא בוהק בצבע מין כחול עד אדום, זה אומר שהוא כועס. אם הוא בוהק בצבע לבן ומאוד חזק, זה אומר שהוא שמח. נא להשאיר אותו ככה. אם הוא נחבא לגמרי, זה כנראה לא יקרה, אבל במקרה שהוא נחבא לגמרי, זה אומר שכבר מאוחר מדי. כן, אהבתם את זה? סחטתם ממני כל טיפה של פאקינג סרטון מקורי שאני יכול לעשות. כל טיפה. הכל סחטתם ממני. הכל. זהו, זה הסרטון האחרון. אתם מבינים? אתם קולטים שזה הולך להיות הסרטון האחרון שאני יכול לעשות עד סוף שנה כאילו. זהו, זה האחד האחרון. ב100%, זה האחד האחרון. באמת שמח מאיה.